ועכשיו נעבור לבר שמור עם סערת היום ברשת, מקרה לא נעים בהחלט. כל יום זה קורה, הסערות האלה, אז מדובר באמת בסיפור שהכעיס לא מעט אנשים ברשת. זוהר וסילבסקי, שעובדת כמעצבת, היא הופתעה לגלות שיש מאמן כושר, אבי שלג שמו, שפשוט לקח את התמונה שלה, התמונה הזאת ללא רשות, ולצד התמונה הוא שם עוד שתי תמונות, אחת של בדי בילדרית, ותמונה שנייה של מאמנת פיטנס, ואז הוא כותב על זוהר, כך נראות רוב הבחורות. הוא כנראה גם ניסה לעשות איזה פרסומת לא מוצלחת לשירותים שהוא בעצמו מוכר, אבל זוהר לא נשארה חייבת, והיא פרסמה בדף הפייסבוק שלה את התגובה הבאה. מעבר לתהליך המשפטי שצריך לקרות כאן על שימוש בתמונה שלי ללא רשותי, על הלבנת פנים והוצאת דיבה, התרסקתי. לכל תמונה שלי בביקיני קיבלתי תגובות טובות ורעות, אבל בחיים שלי לא נתקלתי בשימוש כזה אכזרי, מחפיץ ומעורר בחילה של תמונה שלי. בחיים לא עמדתי מול 100 תגובות שמרסקות אחת אחרי השנייה כל דבר טוב שעשיתי. התגובה הזאת הופצה באלפים היום ברשת, ושלג שהפיץ את התמונה זכה לקבל קיתונות של בוז מאלפי גולשים. אנחנו גם דיברנו היום עם זוהר, בוא תשמע. הוא לא חשב שמאחורי תמונה של בחורה בגוגל יש פשוט בחורה אמיתית. הוא התעסק עם הבחורה הלא נכונה, הוא בחר תמונה של מישהי שיש לה הרבה כוח באינטרנט, והוא לא ידע את זה. ככל שזה צבר יותר תאוצה, הוא כמובן התנצל יותר ויותר. הלקח צריך להיות לאנשים אחרים, שאם מישהו מתנהג אליך בבריונות רשת כזאת, אז מה שצריך לעשות זה צריך לעשות לו שיימינג. כן, אז שלג באמת התעסק כנראה עם הבחורה הלא נכונה מבחינתו. מסתבר שלזוהר יש גם בלוג שעוסק באופנה לנשים עם מידות גדולות, והיא שוקלת כרגע אם לפנות לבית המשפט. אבי שלג מצידו פרסם פוסט מתנצל על לקיחת התמונה ללא רשות. אנחנו הספקנו לשוחח איתו מוקדם יותר. דברים יצאו גם מפרופורציה. אני באמת קצת לא יודע איך להרגיש עם זה. אני באמת מתנצל שפגעתי, אבל התגובות שעלו בפוסט שהעלתה היו מאוד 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 קשות. יכלו לי למות הרבה פעמים, אמרו שאני משתמש בסטרואידים, דבר שהוא ממש לא נכון. בפירוש עשו עליי לינץ' לגמרי, חד משמעית. להגיד על בן אדם שהוא משתמש בסטרואידים זה העלבה הכי קשה שיכולה. מבחינתו זה המקצוע שלו, אתה יודע. אבל את השיימינג שלו הוא קיבל ברשת. סביר להניח שאחרי הוא באמת יחשוב פעמיים לפני לקיחת תמונות ועריכת השוואות לא מחמיאות כאלה. אין חוקים לשיימינג וללינצ'טרנטים כאלה. אני אומר, אם בן אדם מתנצל, תניחו לו, כי הרבה פעמים אנשים שטעו והם קורבן של לינץ', פתאום זה הופך להיות כבר, אתה יודע, במשקל הרבה יותר קשה מבחינתם. אולי מלכתחילה לא צריך להעליב ברשת.